היי יוטיוב, היום אנחנו נשתתף בשלב רביעי של Angry Birds והולקנו. אני רק פשוט תראו את הפנים שלי רגע. טוב, אז שלום חברים, אני אריאל, ואני הולך באחרי 3 ימים לאחר מכן שהבטחתי לכם להראות לכם את הפרק השלישי. אני הולך להראות לכם אותו, ואני לא אפשל בשלב 4 לנצח. לפעמים קצת פיסלתי, אוקיי. אבל לא משנה, אני טוב באנגרי בירדס. טוב, יאללה, בוא נתחיל. נשים פליי. אלה כל השלבים, קודים מיוחדים. תוצאה גבוהה. תוצאה גבוהה. קושי סמבו. אופס רגע. סדק. קושי סמבו. קושי סמבו. יש! טוב חבר'ה, אני מקווה שזה יהיה באמת פרק קצר, כי רק סיימנו 2 דקות כאן, אז יהיה ביי. אוהב. טוב, במחר אני אראה לכם את הפרק הרביעי של אנגרי בירדס, השלב החמישי. יש לנו עוד 2 פרקים לאחר מכן. אז יאללה, ביי.